טוב, אז היי לכולם, איתכם דניאל וזק, והיום אנחנו מראים לכם איך לעשות אתר, כאילו אתר משלכם. אוקיי, אז פותחים מה שבא לכם, גוגל, צ'רון או מה שזה. את הגוגל, אני דווקא את הגוגל. טוב, שמעתם משהו, סליחה על זה. כותבים פה וובס, כן? ועושים לחיפוש. אז עושים על הראשון. ויש לכם פה. אני כותב פה... את האימייל? כן, אני כותב... ג'מייל נקודה... חייב לכתוב ג'מייל? כן. או לא אכפת, אפילו שיהיה פו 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 פו. אוקיי, והסיסמה שלי זה... אני לא מגלה לכם כי זה סיסמה, אתם יודעים, זה אישי. ורגע זה נכנס. כותבים פה איך קוראים לסייט, אני רוצה פלוס ניו וואי קף ככה ניו יורק. פלוס ניו יורק, זה כאילו אתם יודעים. לא, פשוט סתם כזה. אני אבחר איזה צבע אני אעשה, אני רוצה דווקא שחור. אלק ליברטי סיטי היה שם. בקיצור, יש כאן מלא, אתם יכולים לקחת. וואי, אני רוצה כזה. טוב, תיקח. לעשות? כן, תלחץ. דווקא אין לי כוח לכזה. בא לי לשחרר. אין. בוא תעשה כזה, תעשה כזה. או שכזה. ככה? בואי. אז זהו. ועושים לכאן. Create my website. עכשיו אתם צריכים לחכות ולכתוב כאן. אתם קוראים לסייט שלי. אם אתם תיקחו את ה-www, את השם שלכם, את השם של האתר שלכם והסקום, אתם תצטרכו לקנות את זה כדי שלעשות. אבל plus.webs.com אפשר בלי לקנות. ויש לכם אתר, אתם יכולים פה לעשות מה שבא לכם. נשמע טעים. וכאן אתם עושים מה שבא לכם. ואיתכם היה דניאל וזק. תשימו לייקים, מי ששם דיסלייקים וומו. אז ביי לכולם.